שלום, כאן איתמר מהבלוג ספורט או מילה גסה, והיום התרשמות ראשונית מבטל בנד. אז מה זה בעצם הבטל בנד? זאת רצועה שאם אני משחיל אותה על בקבוק מים רגיל, אני מקבל ידית אחיזה. אז איך עושים את זה? משחילים צד אחד מפה, צד שני לפה. את הלולאה הזאת אפשר כמובן לקרב ולהרחיק, ואז אני יכול לשלוט במפתח עצמו של הידית עצמה. כשאנחנו מעבירים את היד בפנים, צריך לוודא שזה עבר את המפרקים עצמם, שזה יושב בעצם על הגב היד עצמה. ועכשיו אני יכול פשוט לעזוב והבקבוק לא נופל. אני יכול אפילו לעשות את הדברים האלו ולא קורה כלום. ניקיון של הדבר הזה זה פשוט מים וסבון, לא ניסיתי לשים את זה במדיח, מים וסבון, לייבש וזהו. אפשר לשים את זה על בקבוקים בכתרים שונים, בנפחים שונים. שמתי את זה גם על בקבוק של נתן, Fire and Ice, אין בעיה. קצת יותר קשה להשחיל בגלל הקוטר, אבל חוץ מזה, אין בעיה להשתמש גם בזה. נטען שאפשר לשים פה ג'לי, מפתחות, אני מצאתי שזה פחות נוח, זה פשוט לא נעים, אני קורא לזה לא נעים. בסופו של דבר זה גומי, צריך לזכור שזה גומי, ובגומי אנחנו מזהים הרבה יותר מחומרים אחרים. אני רצתי עם זה מספר פעמים, פעם אחת הגעתי גם לחצי מרתון רק בשביל לבדוק את האחיזה, אז ככל שרצים יותר לאורך זמן, אז הקטע פה, החיבור פה, מתחיל להציק. אפשר להתגבר על זה, שאנחנו מכניסים טיפה יותר את הרצועה, ואז הידית עצמה משתחררת, ואז זה יותר נעים. בקיץ אני אבדוק את זה קצת יותר לעומק, כי אני רץ, כל ריצה אני רץ עם בקבוק מים, אז יהיה לי יותר קל לבדוק את זה. ולתת את הדעה. חוץ מזה, אתם צריכים לזכור, זה גומי, אז אני לא יודע כמה פעמים זה יכול להחזיק. כרגע אני לא רואה בכלל שום הבדל מבחינת האחיזה, אבל אי אפשר לדעת. מבחינת מחיר, מאוד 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 זול. סדרי גודל ביחס לבקבוקי ריצה ייחודיים שצריך להחזיק אותם, שמגיעים עם רצועה ומפתחות, פאוצ'ים וכל מיני דברים כאלה. אני נוהג אישית להחליף כל קילומטר בין הידיים, פשוט כדי למנוע בעיות, אני רוצה כמה שיותר איזון, אפשר לרוץ עם שני בקבוקים, עדיין לא ידעתי לרמה הזאת שאני צריך לרוץ עם שני בקבוקים. חוץ מזה, מסתבר שהילדים שלי ואשתי גם אוהבים את הפטנט הזה, אז בטיולים הם אוהבים להחזיק את הבקבוק לבד ביד, זה נחמד, זה מתאים לכל הגילאים, יש לי ילד בגיל 6, אין בעיה, אשתי כמובן מחזיקה את זה, אז אני לא חושב שיש פה בעיה. סך הכל מוצר מאוד מאוד נחמד, בטח למחיר שלו. אני מאוד ממליץ. תודה רבה.